הכל התחיל בגלל מסך טלוויזיה בביתו של יוסי, כאשר ישב שבעה אחרי מות אשתו אנדריה ז"ל. המסך לא היה גדול במיוחד, ולפניי עמדו אנשים רבים, כך שלא יכולתי להבחין מה רואים עליו, מלבד צבעי ורוד לבן ומשהו בתנועה. כשהתקרבתי, הופתעתי לראות אנשים רוקדים ושמחים בתלבושות מרהיבות. מה שראיתי על מסך הטלוויזיה השאיר בי רושם עמוק. תמיד ידעתי שיוסי, השכן שלי, מנהל בית ספר בעפולה. מה שלא ידעתי זה שהוא מנהל בית מיוחד במינו. בוקר טוב. כן, בבקשה. יש לנו פגישה עם זה. אחד הדברים שמביאים, שככה מתעוררים אצלנו שאנחנו באים לבית אורי, זה מה מביא את כל האנשים האלה ביחד למקום הזה. הלוא כשאנחנו פוגשים אדם עם צרכים מיוחדים, לפעמים אפילו המפגש של אחד מול אחד הוא לא פשוט. אז אם השאלה הזאת היא כבדה לנו כשמדובר על אחד מול אחד, כשמתקבצים כל כך הרבה אנשים עם התנהגויות שהן לפעמים קשות לנו לעיכול, שהן לפעמים מאיימות אפילו. אז בעצם מה כל האנשים האלה עושים ביחד? אני מביטה סביב, קולטת שלווה פסטורלית, ורואה שבילים נקיים והרבה ירוק. לא פגשתי באופן אישי אנשים חריגים עד היום, ואני חוששת. דני קיבל את פניי בחיוך ששווה את ליבי מהרגע הראשון. איש חביב, ונראה כי טוב לו. דני הובא לבית אורי בהיותו תינוק, והמקום משמש לו כבית מזה כ50 שנה. דני מציג בפניי בגאווה תמונה, בה הוא מצולם עם נשיא המדינה כנציג של בית אורי, במעמד קבלת הפרס מגשים ישראל יפה. על ברכיו מונחת חוברת מצוירת, דרכה ומתקשר. אני לומדת שדני אוהב ללכת לבריכה, לאכול סלט עם מיונז, וכי הוא מתלבט בין אהבתו לצבעים ירוק, כחול, צהוב ואדום. אני את דני זוכר מיום הראשון, כי החיוך שלו, איך הוא קיבל אותי, זה פשוט אני זוכר. ואחר כך לאט לאט ככה מתפתח קשר, הרבה פעמים בשביל להביא אותו לראות משהו, ככה, כשהיה לי כוח, אני הייתי גדול ושרירי, פשוט לקחתי אותו על הגף, בין גדי להגיע לנחל דוד, פשוט לוקחים בן אדם על הגף ולוקחים אותו לשם. נדהמתי לגלות את המיומנות שהפגין דני בעבודת ההריגה. לא יכולתי שלא לבקשו להצטרף אליו. כיף לעבוד ביחד? כן? דני, אחרי שהוא קיבל אפשרות לעגלת נכים, הוא רואה כל דבר. הוא נוסע בכל מקום, לאט לאט. פשוט מצביע על דבר שאתה בהתחלה לא מבין מה קרה, אבל זה כאילו אומר, כן. יש שם חוט פתאום נפל, או שזכוכית נשברה. הוא איכשהו דרך מטפלים שלו, אומר לנו שהוא מאושר מזה גם, שהוא מאושר, שהוא לא רק מקבל מהחברה, הוא גם נותן לחברה. דני היה זה שהסיר עבורי את מחסום הפחד מפני הבלתי מוכר. אני ממשיכה הלאה, מחוזקת, במגמה להכיר אנשים נוספים. איריס חזרה זה עתה מחופשת סוף שבוע בבית, והייתה מלאת חוויות אותן חלקה איתנו.
ראשון עבדת עם קופון אחד, יום שני עבדת קופון 2, יום שלישי. בתמורה לעבודתם בסדנאות מקבלים דיירי בית אורי קופונים מדי שבוע. 3, 4, 5, יופי, קיבלת 5 קופונים. ומה הכסף? מגיע לך. קופונים אלה משמשים להם ככסף לרכישת מוצרים מהקיוסק הנמצא במקום. בקיוסק ניתן לרכוש פריטים שונים לשימוש עצמי או כמתנות. במקום פועל בנק קופונים, בו ניתן להפקיד קופונים לשימוש מאוחר יותר. עצם הבנייה, ההקמה של בית אורי, ניסתה לבנות איזשהו חלל שבו כל אחד מהמשתתפים, כל אחד מאלה שמגיעים לרגע או שזה ביתם, יוכלו לקחת איזושהי משמעות לחיים שלהם. ומבחינה הזאת דבורה זיכרונה לברכה שהקימה את בית אורי ופגשה בתור אימא לאורי, לילד מיוחד, את האנתרופוסופיה, את הדרך שמסתכלת על האדם כמהות שיש בצד אחד מוגבל, מאוד ארצי, ומצד שני לראות שבכל אחד מאיתנו יש איזושהי אישיות, גרעין, בריא, שלם, לא מפגר, לא חולה, לא מעוות, שאנחנו מנסים בחיבור הזה, במפגש ביני לבין אותו אדם, וביני לבעצם קהילה שנבנית במקום, הוא יכול איכשהו קצת לצאת, הוא מעיז לצאת החוצה ולהגיד רגע מה המצב פה בעולם, הנה יש קצת אור שמש. זהו הראל, שהוא וחבריו הפגינו ידע ושליטה בעבודות נגרות בסדנת העץ. נתלווינו אליו ואל אבירם ליום עבודה במפעל לפלסטיק בעפולה.